פרינצס היא חברה אנגלית, יושבת בדרום אנגליה, ויש לה מקום טוב לנסות את הסירות שלה. בגלל זה היא בונה סירות מ-42 פיט עד 135 פיט. הקונצפט שלה, של סירות V וסירות רגילות, מחזיק כבר הרבה מאוד שנים, מ-1965. למי מכם שמתעניין במנועית יוכל העונה לראות גם את אזימוט מג'לנו 50, פרינצס V52, גרן טוריסימו 38 מבית בנטו. כל אלו יכטות מנוע, וצריך לומר כי לכל אחת ייחוד משלה, על אף שהן ממשפחת המנועיות. בסופו של דבר, אתם אלה שבוחרים ומחליטים. זה הזמן להגיד לכם כמה הסירה הזאת עולה. מדובר בסכום של 4.5 מיליון יורו. מיד נפגוש את לורנס נתן, שמכיר אותה הכי טוב. שאלתי אותך מה קורה בפרינצס 2011, אמרת לי, בוא תראה את ה-85 ותבין. למה? אני חושב שחבל לדבר יותר מדי, בוא נעלה על הסירה ואתה תבין בעצמך. למה לדעתך הסירה הזאת מתאימה לשייט הישראלי שחי בלבנט, מה שנקרא The Israeli Sailor? תראה, הישראלי הממוצע משתמש בדרך כלל בסירה בקיץ בחול. זה כמו בית נופש ענק על הים, הרבה פינות ישיבה. אפשר לשבת או ביחד הרבה אנשים, או להתבודד, יש פינות מקדימה, מאחורה, למעלה, סלון, חדרי שינה למטה, ובחורף חוזרים לכיוון הבית. הקונספט הזה שיש גשר סגור, גם אפשרות לנהוג מבחוץ, זה בגלל שאנחנו באנגליה? אני חושב שלא מזיק שיש עמדה בפנים שקר, אבל אני חושב שגם במזג אוויר שלנו, בים התיכון, שמאוד חם בקיץ, אתה יכול לשבת פה בפנים, מזגן דולק, זה לא מזיק בכלל. מה שאני מתרשם, העיצוב פה הוא די שמרני. זה היופי היום באופציות שיש פה, אתה יכול או לעשות את הכל מאוד סולידי, או לשנות את הכל ולהיות יותר צעקני. מה שתרצה הם יעשו לך. פרינצס חברה אנגלית, עובדת בפאונד, הפאונד מתקרב ליורו, היורו מתקרב לפאונד, איך זה משפיע עליה? אם אנחנו מדברים בתחרות מול החברות האירופאיות שצמודות ליורו, אנחנו בסדר גודל של התחזקות היורו של בערך 20%, זאת אומרת שהסירה נהייתה יותר אטרקטיבית. אם היה אפשר לקנות אותו גודל סירה באותו סדר גודל של כסף, היום אתה יכול לקפוץ מידה אחד מעל, ולכן פרינצס נהנית היום מיתרון מאוד מאוד גדול באקלים הכלכלי החדש. למה החברה הזאת הולכת היום לכיוון ספינות מגה יכט יותר גדולות, אורכים של 38, 35, 40 מטר? הסיבה שיש את הגדילה למודלים היותר גדולים זה לקוח שקנה 85 כמו שאנחנו נמצאים עליה. בעוד שנתיים, שלוש, הוא רוצה לקנות משהו חדש. הוא לא רוצה להישאר באותו גודל. הוא רוצה להישאר באותו חברה כי הוא קיבל את השירות, הוא קיבל את היחס, הוא קיבל את המוצר. חייבים לתת לו את המוצר גם בגודל הבא. וזה ימשיך להיות ככה, כי מי שיהיה לו 30 מטר, עוד כמה שנים ירצה 40 מטר, וכן הלאה. אז לאחר ביקור קצר, אפשר לומר בבטחה כי מדובר באחת מהחברות שהמסורת הימית האנגלית באה לידי ביטוי בכל פרט, והמכלול בסירה הזאת גדול מסך חלקיו. אך בסופו של יום, החיבור למספנה כזו או אחרת מורכב מהרבה שיקולים, שחלקם אף רגשיים. בשבוע הבא בעושים גלים. אסן אודסי 439 מבית ז'נו, שהוא חלק בלתי נפרד מתאגיד בנטו, אך למעשה נפרד לחלוטין לכל דבר ועניין. סיבכתי אתכם? מבטיח להסביר הכל בתוכנית הבאה.